كل بنين بدكني الجماتريا سارة يوتر من أبراهام رفكة يوتر من إسحاق רחל יותר מיעקב, ציפורה יותר ממשה רבינו, ויצא טוב. לא, לא יצא טוב. עובדה שמזה נולדו אנשים ששואלים על פי גמטריות. אז אתה רואה שלא יצא טוב. טוב, הקיצור... מה? כן, שפרה שלמה, אבל לא הרבה. משום כבודה אני נותן לה קצת, כאילו... אם כן, חכם לא יכול לדעת. אז איך אפשר לדעת? וכל דבר איך אפשר לדעת? איך אפשר לדעת אם העירוב הזה הוא כשר? איך אפשר לדעת אם הבשר הזה שנפל החלב הבשר והחזר הוא כשר? שכל, שכל של תורה. תשבור את הראש על פי תורה ותדע. תשבור את הראש ותדע אם היא מתאימה לך או לא. כן, אבל איך אני יכול לדעת שזאת בת פלוני לפלוני? כשאתה פוסק על פי שכל, זה ממילא מכוון על פי סודות התורה. מדבר הקדמונים במקביל שפסקו, ידעו את סודות התורה. אבל זה הקדמונים, זה לא אנחנו. אם כן, אתה פוסק על פי שכל. זה הכל. ואם אתה פוסק על פי שכל, ממילא אתה מקבל זאת שאתה צריך. תשובת אגרות משה משה פיינשטיין. האם לבקש מהבחורה שתבשל? כי לא על הלחם לבדו יחי אדם, גם על כל הארוחות. ואם היא לא היא מבשלת טעים, אז מה יהיה? מה יהיה? פלא איך הוא לא מצליח להוציא את הרב פיינשטיין מן הכלים. הוא אומר, תראה, צריך אמונה בשם. אם היא מתאימה והכל, אז זה מן השמיים מה שצריך. אל תבלבל במוח, להגזים, לבקש שהיא תבשל. זו התשובה, נכון? שכחתי משהו? לא, לא. אז איך משתמשים בשכל? ואם אתה משתבל בשכל, אתה מקבל בת פלוני לפלוני. אם אתה לא משתמש בשכל, אתה מפסיד את הבת פלוני לפלוני. או אתה מתחתן עם אחת שהיא לא בת פלוני לפלוני. מה אומר השכל? שולחן ערוך, אבן העזר. א', מידות טובות. בחורים מידות טובות. שאי, בחורה עם מידות טובות, שאי, נגמר הנושא, מידות טובות. שולחן ערוך אומר, רחמנים ביישנים גומלי חסדים, ומשלו המידות האלה, אומר שולחן ערוך, אולי הוא לא יהודי. לא שהוא לא בעל טוב, הוא לא יהודי אולי. אם כן, מידות טובות, זה הכל. דוגמה... של בחורה עם מידות טובות. רצה מן הבאר לשוקת, מבאר לשוקת, מבאר לשוקת. אומר אליעזר, בחורה, אמר, אגיד לה, הגמיני נא מעט מקדך. והיא תגיד לי, אשקה, וגם יגמליך אשקה. היא בחורה עם לב טוב, היא מתאימה. בחורה היום, הוא היה אומר לה, הגמיני נא מעט מקדך, הייתה עונה לו, אתה יודע מה חבוב? תגמיני נא לעצמך, אל תדבר אליי במילים של שבת, אתה יכול לקחת לבד. אולי יש לו כילה, אולי זה... והאיש משתאה. מידות טובות. זה הגילוי. כל הבנות עם מידות טובות. כמובן יהודיות. כמובן לא עם הפרש גילאים שאתה בן 20 והיא בת 90. נורמלי. זה נקרא. אצל ידידינו העוסקים בפסיכולוגיה חברתית, social psychology, שדה הנבחרים. אז בשדה הנבחרים יש 100 בנות,
אלף בנות. בשדה הנבחרים תיקח איזה שאתה רוצה. שאתה אוהב אותה. על פי מה אתה אוהב אותה? לא יודע. התנאי הראשון זה הערכה, מידות טובות. תנאי שני, אוהב אותה. כתוב בגמרא, מצא חן בקידוש עם פרק ב', מצא חן בעיניו, לא מצא חן בעיניו, מוצא את חן. מוצא את חן זה לאו דווקא יופי. יכול להיות שהיא יפה מאוד והיא לא מוצא את חן. יכול להיות שהיא לא יפה והיא מוצא את חן. הכל יכול להיות. אנחנו לא יודעים. על פי מה היא מוצאת חן? זה נקרא אצל הנ"ל סוד אהבה רומנטית. לא יודעים. יש אומרים, כשהיית בן שנתיים, התאהבת בשכנה בת שנתיים, ואתה מחפש את הלחיים האלה. לא. כשאתה בן שנתיים, התאהבת בדודה שלך בת עשרים, ואתה מחפש את העיניים האלה. לא. כשהיית בן שנתיים, התאהבת בציור של ילדה בספר, ואתה מחפש את השפתיים האלה. טוב, קץ לחושר, לא יודעים. זה נקרא סוד אהבה רומנטית, לא יודעים. אף על פי שהפילוסוף וולטר כתב מילון עממי. כמובן, כמעט הרגו אותו על זה, מילון עממי פילוסופי, שלא קראתי. אבל שם שואלים אותו, מה זה יופי? הוא אמר, תלוי. אם אתה שואל כושי, כושית. יפני, יפנית. פר, פרה. קרפד, קרפדה. אם אתה שואל פילוסוף, הוא עונה בבליל מילים בלתי מובן. הקיצור, לא יודעים. וזה גם לא נכון. כי אסתר הייתה מוצאת חן בעיני כל רואיה. גם בבלים, גם פרסים, גם. נוסף לכך הייתה רק רוקת. צבע צהבהב חריף. שזה לא, זה לא, זה לא. היא שמה כזה פודרה אדומה. לא כחל ולא סרק. סרק. אם כן, בתוך שדה הנבחרים, זה לא משנה. אבל צריך שיהיה בתוך שדה הנבחרים. עכשיו יש קושייה גדולה. מה יהיה אם הבת פלוני לפלוני, היא חטפה מחלה ומתה, או הבחור נהרג בקרב? איי, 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 איי. מה יהיה? הקדוש ברוך הוא לוקח בחור שמתה בחורה, בחורה שמתה בחור, מדביק אותה. אבל הם לא מאמינים, הם לא מתאימים. נכון, אומר הרמח"ל. הם לא מתאימים, זה נקרא מושיב יחידים ביתה. שני יחידים, לא שני חצאים, שני יחידים, מושיב אותם בבית אחד. מוציא אסירים בכושרות. חז"ל, אל תקרא כושרות, אלא בכי שירות. כלומר, יכול להיות בכי בזה, אבל זה נגמר בשירים. זה קשה, אבל זה נגמר טוב, אם מתאמצים. זה נקרא קשה זוגו של אדם כקריעת ים סוף, בכי שירות. אבל יכול להיות שזה קשה, ובסוף הם חולי אהבה אחד מהשני. ויכול להיות להפך, שהם מתאימים, אבל הם רבים על שטויות, כנהוג, ואז הם עושים אחד לשני גיהינום. כלומר, זה לא סוף העולם, אם זה לא בת הזוג וכו'. זיווג ראשון, זיווג שני. מסכת סוטה, דף ב, עמוד א. זיווג ראשון, בת פלוני פלוני. זיווג שני, מושיב יחידים ביתיו. אדם לא יכול לדעת. אז מה? אז כלום. מה אכפת לך? כפי שאומרים הפסיכולוגים, אין בני זוג מתאימים. יש בני זוג רוצים להתאים. לא רוצים להתאים, הם יתאימו. לא רוצים להתאים, הם לא יתאימו. כלומר, אין לנו נפקא מינה מעשית אם היא בת פלוני או לא בת פלוני. זה יכול להתפספס ככה,
יכול להצליח ככה. נפקא מינה, שפה זה יותר קל, פה זה יותר קשה. אז מה? אז מה? אז מה אם זה יותר קשה? אז מתאמצים, וכולו. אז אדרבה, אחר כך זה שווה יותר. סיכום, היופי זה לא היופי החיצוני, יופי פנימי. קידושין, פרק ב', כיצד מרגלים לפני הכלה? כלה נאה וחסודה. אמרו בית הלל, בית שמאי, ואם יחיגר את עצומה, וכתוב, הוא מדרש שקר תרחק. אמרו לה בית הלל, אנא האדם קנה סחורה בשוק, יגנו או ישבחו? ישבחו עולם, תאדם. לטוב שלנו מורבת עם הבריאות. לא מובן. שמאי אומר את האמת. ותילן אומרים, תמרח אותו. מה זה פה? הוא קנה, כבר קנה. אם אתה עומד לקנות, אני אומר לך, אל תקנה את זה. אם קנית, למה אתה מתסכל אותו? אומר, קנית זבל. קשיה. מהר"ל. נתיבות עולם. נתיב האמת. לא, זה יש לא שקר מה שאומר הלל, אלא זה אמת, אבל זה לא אמת אובייקטיבית, זה אמת סובייקטיבית. יופי זה סובייקטיבי, זה לא אובייקטיבי. היא יפה בעיני זה, לא בעיני זה. אם אתה רוצה להתחתן עם הבחורה הזאת, היא מכוערת, אני לא הייתי מתחתן איתה. מעולה, מעולה, מעולה. תשאיר אותה בשבילי. זה סובייקטיבי. כמו שיש שיר בלושון הקודש. לושון הקודש זה יידיש, כידוע. עברית זה לשפה של ציונים כופרים, כידוע. כי מבואר בספר, מה? ויואל משה, בסוף, בנספח, לשון הקודש. פרמיר ביסטי שיין. פר. בשביל, מיר, בשבילי, בשביל אני, ביסטי, אתה, שיין, יפה. פר מיר, ביסטי, שיין. יש גם מנגינה שאני לא זוכר. גם כל המילים אני לא זוכר, אבל זה העיקר. מה אומר המהר"ל, שכמובן ידע יידיש, ברור, אבל זה לא... הייתו לו... לא עולה על הדעת, שהוא דיבר בעבריס של ציונים. בכל פנים, זה דבר יחסי. הרמב״ם כותב, בזה נסיים. הבאתי את זה השבוע, לא זוכר למה. תשובה בסוף פרק י' אומר אהבת השם, הוא חושב כל הזמן על השם, מתגעגע על השם, חולם על השם, אוכל, חושב על השם. כל הזמן הוא חושב על השם כאהבת אותה אישה. שאדם כל הזמן חושב עליה, הוא אוכל, חושב עליה, הוא שם סוכר בקפה, הוא חושב עליה, יש הר של סוכר וכן הלאה וכן הלאה. איך אומרים? הכל נשרף. המבשלת מאוהבת, ככה אומרים. הכל נשרף. הכל מלא פלפל. הטבח מאוהב בריבונו של עולם. טוב, כיסור. מה זה אותה אישה? היה צריך רמב״ם לומר, אישה. שאלתי אדם שיודע את הכל, הרב אריאל רוט, מכיר? הוא אמר, ידידנו, זה לילה ומג'נון. מי שלא ערבי, אסביר לו. מעשה בבחור שקראו לו, לא זוכר, קאדי. איתי ובחורה, וגם היא שקראו לה לילה. אבל ההורים שלו התנגדו. למה? כי היא לא הייתה מהעדה הנכונה. איי, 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 איי. נגיד, הוא היה טוניסאי והיא מרוקאית. לא, היא הייתה טוניסאית והוא מרוקאי, שזה עוד יותר גרוע מאשכנזים. או להפך,
הוא אשכנזי, ספרדי, הקיצור, את לא תתחתני איתו, ההורים שלה, בשום פנים ואופן, ההורים שלה, וכדי להיות בטוחים, הבריחו אותה לארץ רחוקה, וטבעו את החתן אצל הסולטן, שהוא רצח וגנב וזה. אז הוא ברח למדבר. אבל הוא היה סקרן, הסולטן. קרא לבחורה, לראות איך היא יפה, אם הוא כל כך מת עליה. הוא כל כך מת עליה, שלכן קורא לו מג'נון. מג'נון הכוון משוגע בערבית. הוא משוגע עליה, אין לו שם אחר. הסולטן אמר, את בכלל לא יפה. יש לי 40 נשים, את יותר מאוחרת מכולם. עניינת לו, אתה לא יודע מה זה אהבה. אהבה זה אהבה של הבפנים. טוב, שלא תתאכזבו, הם לא נפגשו. הוא היה כל הזמן במדבר. כל הזמן שר לה שירים. גם אחרי שהיא מתה, הוא לא יודע, שר לה שירים. הוא כותב על סלעים, שירים עליה וכולו, עד שהוא מת. אז הפילוסופים המוסלמים משתמשים בסיפור הזה כמשל של אהבת השם. פעם היו פילוסופים מוסלמים על הגובה, שהרמב״ם מביא אותם. גם רבי אברהם בן הרמב״ם מביא אותם. עכשיו זהו. גם אצל הגויים יש סיפורים דומים, רומאו ויולייטה וכולו, אבל אצל המוסלמים יש המשל הזה, שזה משל לעבודת השם. מכאן אתה למד, מפורש, ממג'נון ולילה, שהיופי זה לא היופי החיצוני של הסולטן, זה היופי הפנימי. אם כך, כבר הזכרתי את ידידינו הערבים. הספר שאהבים, ערבים, אוהבים הכי הרבה, סיפור הכי חידה. מה? אלף לילה ועוד לילה. במה מדובר? הסולטן נסע, והיה צריך לחזור פתאום, פתח את הדלת, כל ההרמון שלו, 50 נשים, כולם מנעפות בבת אחת. כעס, רתח הראש לכולם, ולא רצה להתרתן יותר. סיפר לחבר, סולטן אחר, אמר לה, האנשים שלך זבל, שלי הם טובות, תנסה. ניסה, אותו סיפור, הרג את כולם. אבל הוא רוצה להתרתן, אז מה הוא עושה? כל יום הוא מתרתן עם אחת, בערב ובבוקר, חותך לה את הראש, כמו שכתוב, בערב היא באה, ובבוקר היא שבה לברובים. וככה, מה שבטוח, בטוח. אל תעשו את זה, בסדר? ופעם באה בחורה, אמרה, תראה, אולי לפני שנהיה בלילה, אתה רוצה לשמוע סיפור? סיפרה לו סיפור, היה כל כך מרותק, אייב נרדם, טוב, מה? דיעבד אפשר להרוג אותה יום אחר כך. בלילה אחר כך שוב סיפרה לו סיפור. טוב, נו, דיעבד אפשר להיות. ככה סיפרה לו סיפורים, אלף לילה ועוד לילה. ובסוף הוא כבר ויתר והשאיר אותו בחיים, וכמובן, הזינתה. הנה, זה ברור. מה זה מדבר אלף לילה ועוד לילה? רצח, אלימות, ניאוף, נשים. על זה מדבר. לא קראתי, לא לחשוד לי. זבל, ויש הרבה הוצאות. יש הוצאות קונטרסיומי. כל יום סיפור אחד, עם ציורים יפים, מודל מוסלמי וזה. יש, כי לא כל אחד יכול לקרוא את הכל. אז יש לו קונטרסיומי, כמו תלמיד ישיבה תיכונית בחופש. כל יום יש לו איזה לימוד. הקיצור, כל זה רשות הגויים, אנחנו אוהבים על פי המידות הטובות. כל השאר, הבל הבלים, אישה יראת השם, היא תתעלל. אגב, השטחניות על סף התאבדות. הרבה בחורים, גם בחור ישיבה,
הוא רוצה רק בחורה יפה. גבוהה, בלונדינית, רזה, עיניים כחולות. אם לא, הוא לא רוצה. הן אומרות לי, תגיד, לא לומדים את הפסוק שקר אחרי נבל הרעיון? אין על זה מסכת. הן לא לומדים, נו, מה היא רוצה? שידעו בלי ללמוד? כן, מה רצה לשאול? כן, מידות טובות, יראת שמיים. יראת שמיים זה מידות טובות. מידות טובות, כלפי השם וכולו. הולך יחד. מידות טובות, יראת שמיים, זה העיקר. בחורה טובה, קיצור. כל השאר, הבל הבלים. הבל הבלים. ומעשה באישה אחת, תאונת דרכים, כל הפנים שלה קרועות. תחבושת, הוריד את התחבושת, היא מכוערת. בעלה גירש אותה. סיפור אמיתי, עשתה ניתוח, קוראים לזה פלסטי, עוד, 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 עוד. והרופא התאהב בה ומתחתן. אני מבין שגם אחרי הניתוח היא לא הייתה יפה כמו לילה, אבל זה לא אכפת לו. זה לא חשוב הדברים האלה. אדם שבוי על ידי אופי חיצוני, זה ידוע. אבל בית המקדש היה יפה, נכון. אנחנו לא נגד, אבל לא להיות שבוי בדבר הזה. אני שמעתי שיש ישיבות ממש לא יפה. הרצפה הקרועה, הקירות, נופלים, הכל לא יפה, ולומדים שם. אני לא מאמין לזיבור הזה, זה לא נכון. היא יפה מאוד, בשבילי היא יפה. אלא אני צריך פסיכולוג, כי בפסח יבואו לשם, אני לא יכול נפשית. אחרי שהתאהבתי בו, אני לא יכול. מה, אני מעוף לאישה, אישה אחרת? אז הסכימו לסדר לי פסיכולוג שיעזור לי. לעבור את המשבר, לעבור לשם. מה זה משנה? הקיר יפה, הקיר לא יפה. נתפסים לדבר, הרצפה, זה... אלמא דשיקרא, שקר אחרי נבל היופי, שיראת השם היא תתעלל. טוב, אנא למסור כל זה בשמי לחתן, כי הוא לא פה, אז... מי שלא זוכר יכול להקשיב את ההקלטה, לרשום את הכל ולתת מתנה, מתנת חתונה לחתן ולכלה, כי הרי תלמידי ישיבה לא נותנים מתנה. סתם באים לאכול, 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 ולהשתולל ולרקוד, ולא נותנים מתנה. סתם, סתם, לא יודע איך הבנות מתחתנות עם טיפוצים כאלה, אבל אז אפשר להקשיב. לרשום מתנה יפה וזה. טוב, עד כאן מזל טוב למי שכבר התחתן, מי שיתחתן ומי שמתחתן.